Aquí, vato, ¿no? Oh, oh, cola, cabrón. Ну, кцачир, ну. Шошана, Шошана, Шошана. Я נזהר על הראש. נזהר עם הכתפים. הופ! עברנו. סוליקו? כן, אני שמעתי את השיר ברוסית. כן, כן, כן. יש גם ברוסית, אבל אמיתי זה גאורגית. Say cheese. Cheese. Oh, khachapuri. Khachapuri. There's gum cheese again. איזה יופי. הנה פרה. הנה פרות, כן. סטייקים, סטייקים. סטייקים, אה? פרה, כלול בטיול גם, אה? כלול בטיול. שלום גברת, שבת שלום. הנה, מוניבוס שלנו מחכה לנו. איך היה, חברים? נהדר. יופי. גם כמלות טובה. בגלל שיש לכם מדריך טוב. גם הליכה, אתם מדריך טוב. זה אנחנו כבר אמרנו הרבה פעם. תודה רבה.